איך זה יהיה דרך הקישון? דרך הקישון בהמשך לשלוש ארבעות השמאלית. יאללה, דרך צליחה. יאללה. הוא ממריא ועכשיו תיתן לנו להיכנס. לא יודע אם הוא עם הרוח זו. יאללה, לא, איך נראה. זה צבאי, נכון? כן. בראבו, תיקשר מסלול 3-4. זולו בראבו, תיקשר מסלול 3-4. צ'רלי, גולף ויקטור, דרך צד שמאל תבצע 360 בגובה הדפי הקפה. את זה תסגור בזה לפני אמרה, כי זה עושה בלגן. אני מבצע 360, צ'רלי, גולף ויקטור, צד שמאל. להקשש, מהירות נמוכה לקישון בגובה 500. מהירות נמוכה 500 להקשש. הוטל זולו, בראבו, עזיבה התחלתית 1500 לאימא רוח ימנית, מסלול 3-4. עזיבה 1500 לאימא רוח ימנית 3-4, זולו בראבו. פריז, אלף על הציר, פונה לגלים, קשר עין עם לאק. פריז, דווח אלף ובת גלים. סיפור בת גלים, פריז. תארין, הוא ייקח אותנו, אנחנו נמריא, נעשה מרוח כדי לטפס, לשמור גובה, ואז... דפיות כבר אפשר לקפל את אלה. איזה זה חזרה? חשבתי שזה יוריד את הרעש. שש מתקשר על מסלול שלושה, איזה זה חזרה? דבר קשריים. עוד אני אחריו? הוא ימריא ואז אתה תנחת. קיבלתי את דבר קשריים רק שש נכנס לקישון. צ'רלי גולף ויקטור בסיום תנה, תאריך את יום הרוח ותקיף את דשנים. לפניך הנחת מסוק שכרגע בנמל הקישון 500. צ'רלי גולף ויקטור בסיום המתנה, נאריך, נקיף את דשנים. הוטל זולו בראבו, תודיע מוכן עזיבה. זולו בראבו. פריז, בת גלים אלף. פריז, אלף למחלף דרום. אלף מחלף דרום, פריז. בשם השם עושה להצליח, סגור הכל, סגור את הזה, את הדלת. הוטל מייק דלתא בחליפת גלים, טפס 5,000. חליפת גלים 5,000. הוטל זולו בראבו, מוכנים להזימה. הוטל זולו בראבו, רוח 290, 5 קשרים, עשו 3-4, רשאי להמריא 1,500 לאימא רוח. 3-4, רשאי להמריא 1,500 לאימא רוח, זולו בראבו. הוטל מייק דלתא, קרא לבקרה תל אביב, 122.15 להישמת. 122.5 להישמת, תודה. שלי, 122.15 להישמת. 122.15 להישמת. רק שש המשך בגישה למסלול 3-4, רוח 290, 6 קשרים. רק שש המשך בגישה 3-4. רק שש, מסלול 3-4 רשאי נחות. רק שש, תודה. איך היא אומרת לו ככה? אנחנו לא על המסלול. עבר אותה? פריז, אלף חזור. אוקיי. פריז, קרא לפלוטו, 118.9. מעל 300 רגל. פלוטו, להישמע, תודה. עדפים עולים. הנגלית יורד. פיול פעם פנים עשיר קצת כי אנחנו עוד בטיפוס. נתתי לו מהציר שלו רק. צ'רלי גולף ויקטור מספר 1 500 רגל לדקה, אנחנו מטפסים, יפה. 500 רגל. נמשיך בגישה, צ'רלי גולף ויקטור. אוקיי, לנדינג לייט זה ירד, הכל בסדר, אתם יכולים לעשות צ'קליס מסודר. צ'רלי גולף ויקטור, אלף על הציר. צ'רלי גולף ויקטור, צ'רלי
צ'ארלי גול ויקטור, הולכים סביב אלף על הציר, צ'ארלי גול ויקטור. אוקיי, תרשום, יצאנו, 10:50. הוטל מייקזולו, תתיישר מסלול 3-4. הוטל מייקזולו, מתיישר מסלול 3-4. הוטל זולו, בראבו, מה הגובה? הוטל זולו, בראבו, 1200 בטיפוס. הוא דווח 1500 בטיפוס, תמשך טיפוס לגובה 3000. עוד ממשיך לגובה 3000, מדווח עוצה 1500, זולו, בראבו. צ'ארלי גולף ויקטור, תפנה לאימו רוח של מסלול 3-4, מספר 1. אימו רוח למסלול 1-6, צ'ארלי גולף ויקטור. 3-4, פונים לאימו רוח, מספר 1, צ'ארלי גולף ויקטור. איתה, תורידה, תתנהג. סולום רב החוצים 1500. הוטל זולו בראבו אופנה, ימינה 3,000 לגלים. ימינה 3,000 לגלים, זולו בראבו. הוטל מייק זולו, רוח 3,0,0, 5 קשרים, עשו 3,4, רשאי להמרי. הוטל מייק זולו, רשאי להמרי. רשאי 3-4, מייק זולו. Autopilot. צ'ארלי גולף ויקטור, אימא רוח. צ'ארלי גולף ויקטור, מספר 1, 3-4. מספר 1, 3-4, צ'ארלי גולף ויקטור. Autopilot mode. זולו באוויר, יש הנחיות? הוטל מייק זולו, 1500 עם הרוח ימנית, מסלול 3-4. 1500 עם הרוח ימנית, מסלול 3-4, הוטל מייק זולו. אוקיי, שיעור פאמפ יורד. כשתחצה את גובה 1500 אני אפנה אותך לגלים והמשך טיפוס ל-3000. קיבלתי, תודה. הוטל זולו, בראבו, מיקום וגובה? אנחנו בערך 3 מייל מגלים, חוצים 2,250. קיבלתי, תודה. צ'ארלי גולף ויקטור, רוח 3104 קשרים, עשו 3-4, רשאי תצ'נגו. תצ'נגו, 3-4, צ'ארלי גולף ויקטור. לך בקרה, 1-2-2-1-5. 1-2-2-1-5? כן. Approaching altitude.
זולו, 1500. הוטל מייק זולו, פנה דרך צד ימין 3000 לגלים. Autopilot, mode. פנה דרך צד ימין 3000 לגלים, הוטל מייק זולו. הוטל זולו בראו מתקרבים גלים גובה 3. הוטל זולו בראו בחליפת גלים, טפס לגובה 5000. חליפת גלים 5000 זולו בראו. הוטל זולו בראו, קרא לפיקוח תל אביב 122.15, להישמע. פיקוח תל אביב 122.15, להישמע, תודה רבה ויום טוב. זולו בראו. יום טוב. Approaching waypoint. Autopilot mode. אני רוצה לעשות פה עוד איזה משהו, תזכיר לי, אבל תכף אחרי שאני... כבות מצלמה אתה רוצה? לא, לא, עוד מעט, תכף. תל אביב קונטרול, 4X-ray הוטל זולו בראבו, גוד מורנינג. 4X-ray הוטל זולו בראבו, תל אביב קונטרול, גוד מורנינג. גוד מורנינג, פאסינג גלים פוינט 3200, קליימינג 5000 פיט. For Zulu Bravo, for Redent. For Redent, Zulu Bravo. Israel 763, report speed. Speed 250, Israel 763. Are you able to increase 280 knots or greater? Do you succeed in traffic? Of course, I am able, Israel 763. Israel 763, maintain speed 280 knots or greater. Speed 280 or greater, Israel 763. For Zulu Bravo, not receiving gear 810, report squawk. Squawking 4605 and identing again. For Zulu Bravo, radar contact, fly direct Velox and climb to altitude 5000 feet, QNH 1016. 1016, direct Velox climbing 5000 feet, tell Zulu Bravo. For Zulu Bravo, report final altitude requested. Final altitude is 6500, 065. For Zulu Bravo, roger, climb initially altitude 6000 feet. Climbing 6000, for tell Zulu Bravo. Tel Aviv, hello, Seabird 162, climbing altitude 8,500, 3,300 on the service to Echo. Speedbird 162, Tel Aviv, control good morning, Brockhoff. Exit. Back. Speedbird 162, radar contact, maintain altitude 8,000 feet, QNH 1016, stand by for Ohio. Maintain altitude 8,016, Speedbird 162. Mode. אני רוצה את זה ככה, אתה מבין? בלי... אני רוצה את זה ככה, שנראה את זירו אותה. אוקיי, עכשיו אנחנו מטפסים 6,000, 1016. Enter the 162, maintain speed 260 knots or less, do you succeed in traffic? 260 knots or less, stay with 162. עד איפה לוקחת אותנו הבקרה של תל אביב קונטרול? עד ולוקס? אוקיי. יאללה, בוא נחבא את ה... קבוע את המצלמה, נחבא אותה. בוא נעשה קצת ככה. אוקיי, אנחנו בהנמכה עכשיו לגובה 2,000 רגל ישירות לפאפוס. כשנתקרב נצטרך לקחת קצת ימינה. 4 מיין דלתא וקייט ויה הוטל, אין חובה הוטל 3. מייק דלתא וקייט ויה הוטל. נתן להם להיכנס בהוטל. אין חובה הוטל 3. הוטל 3.
השדה הוא ממש על האף שלנו. על הקצה. זה החלק הריק הזה, אתה רואה פה? יש גם כזה דבר? יופי, אז אני רוצה להגיע ימינה ממנו כדי להיכנס בסיס כאילו שמאלי. כאילו בדיוק. פור מייל אני צריך. מבין? For 864 via Golf Enter, Patrack, line up runway 29, report ready. Fair Golf, enter and backtrack, line up and wait runway 29, call you ready, beauty 4864. Yabasha! Yes. Paphos, 4X-ray, Hotel Mike Zulu, good morning. X-ray Hotel Max Zulu Baffles. Reading Squawk 4604 065 altitude. For Mike Zulu, proceeding direct to Baffles VOR, continue descend 4000 feet, QNH 1015. Continue descend 4000 feet, heading VOR Baffles. 4 miles, proceed on 10 miles final, proceed 4 miles final for Rambo 29. 6.5 miles. 5 miles? הוא רצה 4 miles final. פורט 10 יותר מייקס זולו. מה אתה עושה? הורדתי מנוע. QD 4864 ready. אה, אני צריך להתחיל... QD 4864 ready. יפה. Disconnect. הוא הולך לקחת את הגאים, אחר כך טוב. Runway 29 BD 4864. Forex Hotel Zulu Bravo is turning now final 5 miles runway 29er. For Zulu Bravo, Roger, continue approach and aircraft in depart. Continue approach, Zulu Bravo. 24864 is below 500 feet, sir, and the extension of the runway is clear. Okay, let's go, BD 4864. You are clear for takeoff, wind 270 degrees, 16 knots. Clear takeoff, BD 4864. אוקיי, יש לנו ככה, פיול פאמפ זה יורד למטה. יורד מנוע למדפים. For Zulu Bravo, runway 29, clear to land, wind 270 degrees, 17 knots. Clear to land, runway 29, hotel Zulu Bravo. Mike Zulu, descend circuit altitude. מדפים אחד. 4, Mike Zulu, descend circuit altitude. 4, Mike Zulu, descending circuit altitude. מרגיש את החום, אה? Taxi taxi one Bravo direction 29er and be advised there is anti aircraft on approximately 50 meters north of taxi one Bravo. רוח אף יש, חבל הזמן. מה זה הפנייה הראשונה ומה זה השנייה, תגיד לי. הראשונה זה דלתא, שזה זאתי
Freedom 05, ready for departure. מה זה? Delta. טוב, שמאלה, שמאלה. To your right, approximately 8 miles from Paphos, report the traffic sight. Kobe traffic, 3-0-5. Dibek auto. Where's the helicopter? Okay, ignore the helicopter and I'll try to look for him and advise. For XA, hotel Mike Zulu. For Mike Zulu, roger, report clear of traffic. We'll comply. Hotel Mike Zulu. ואיפה שתדלקנו פעם שעברה, רק שהפעם... אותו דבר, במקום ככה וככה, ככה. נכנסו אותנו ככה. הכל, אותו דבר, אבל בסדר, יש לנו את ה... במקום ככה וככה, אז הוא רוצה ככה וככה, זה הכל. אין בעיה, זה בסדר, אנחנו... תראו, זה 05 קונפרם צ'רליון. מה, איזה חום, אחי, נשרף לי הרגליים. או צ'רליון, תראו, זה 05. כן. די נפתח את החופה. רגע, לא, לא, אם תפתח אותה, אז המצלמות איזה. אה, נכון. תכף נכבה את המצלמות פה. איפה הוא כבר אמרי? תמו ארבע מטוסים. איזה אמרי? מה אמרי? איפה הוא? אני לא רואה אותו, רואה אותו. אה, פה איפשהו, מה זה? אה, הנה הוא. על הפנים. על האף. טוב, אנחנו ממריאים עכשיו מפאפוס בכיוון סמוס, עד טיסה של איזה 4 שעות ונקווה לטוב. מקווה מאוד שהוא רואה אותי. For Zulu Bravo, line up and wait, runway 29. Line up and wait, runway 29, till Zulu Bravo. For Zulu Bravo, re-clear 3,500 feet. Re-clear 3,500 feet. Correct, sir. 3,500. סגור את הכל אצלך? קופה סגורה? For X-ray, hotel Mike Zulu requesting taxi. For Mike Zulu, taxi to Holty Point, hotel 1, next report is COVID-19 clearance. Taxi to hotel 1 and wait. Ryanair 904, via Skiri, descending flight level 130 in Bounce Summer. Ryanair 104, clear to Buffalo, you are direct, continuing descend at 5,000 feet, QNH 104, non-delayed, runway 29. Descend 5,000 feet on 1014, direct to Paphos, Ryanair 9114, Paxton. For Zulu, Bravo, runway 29, clear for takeoff, wind 280 degrees, 17 knots. Clear for takeoff, runway 29, for X Hotel, Zulu, Bravo. Huh? רק שרים? 17, בשם השם נעשה ונצליח. שם השם נעשה ונצליח. רגע, תסגור את זה בבקשה. תודה.
קפל מדפים, אושריקו? כן, מדפים קפל. For my Zulu taxi to hold the point hotel. מה זה? מה אמר? בדיוק. אוקיי. אחד הרגע. Zulu Bravo, continue climb 6,500 feet. Climb 6,500 feet for West Hotel Zulu Bravo. Just a few Hamish. פה אנחנו נמלא, תרשום פה דלק וזה כל ההחלפות, בסדר? התחלנו בכלל שמאל. יצאנו בשעה, נגיד 2:20. For my Zulu for the clearance. Ready. Clear to destination, Liman Golf Sierra Mike, ascend the Pacha Rango tonight, make a left turn direct to Genos, climb and maintain VFR 6,500 feet, Skok 5671. Okay, קרבים, huh? שש ורבע, אבל אמרנו נגיע לקראת שבע, אה? מטורף, מתי יצאנו? 11:20, נכון? 2:20? 3:20, 4:20, 5:20, 6:20, 4 שעות אנחנו כבר בדרך. בסדר, ארבע זה סביר, אחי. רק שהטיסה לפאפוס או שעתיים ומשהו. לארקי, נבקש לרדת ל-2500. לארקי לאוריון? כן. כמה זה? לארקי עוד 16 דקות. 22, 10 מים. לא, 16 דקות זה זה, לארקי עוד 5. סליחה, 16 דקות זה סאמבוס. בסוף, כן. מה הוא אמר לנו? 1016? איזה 1016, נכון? אני בסדר. מסלול 09, רוח... שישה קשרים. היה, כן, הוא יגיד לנו. לא, אני רוצה סיגריה, איזה כוס קפה. זה נראה לי סמוס. איפה? זה הגדול הזה מפנינו. ברור, אז אנחנו עוד 14 דקות שם. אבל הוא חתיכת אי, תראה איזה גודל. כן, כן, הוא ענק. זה היה מתבקש יותר ימים פה, למה לא? אז רגע, יש לנו סמוס, מחר יש לנו את קוס. סירוס. מחר סירוס? כן. אה, אחרי זה מילוס ובסוף קוס. אנחנו עדיין מדווחים להם איפה אנחנו.
רוצה נבקש כבר להתחיל להנמיך? כן, אנחנו... זה 2500? כן, אנחנו דקה מהיעד. כן, לא, אבל יש לנו עוד 13 דקות. בסדר. 2000 זה... 2000 זה נגיד... 2000 זה 4 דקות. 4 דקות. בסדר. שאלה מה המצב שלו לקבל אותנו. איך אפשר? אם 2000 זה לא נמוך, האם אנחנו חוצים את, את הרכס של הערים? לא חוצים, לא צריך לחצות, זה פה, בהתחלה, בצד הזה לדעתי. Approaching מה גובה השדה? Elevation? 19, אין לו כלום, הוא על הים. Samos Greece, Hotel Zulu Bravo is over Larky Point, 4500 feet. Hotel Zulu Bravo, descend on discretion traffic altitude, report airport inside. Descend on discretion traffic altitude, will report the field inside. Forest Hotel Zulu Bravo. בוא נתחיל. מה הוא נתן לך? אני להנמיך on discretion. בוא נתחיל. Switch fuel tank. טוב, בוא נעשה עכשיו. כן, אתה יכול לעשות. שתיים. מה הפתיחה שלפני זה יהיה לנו? תרשום את זה. רשמתי, גמרת. לא הבנתי מה הוא מחר, כאילו בזמנך? Yeah. כן. אוקיי. Altitude, בוא נרד ל-3000. Autopilot mode. Autopilot mode. בוא נרד ל-3000, נתחיל. עד לאט, 200 רגל לדקה. תחרר קצת רגל ימי. תחרר קצת רגל ימי. אני מחזיק רגל, אל תשים לי את זה, אתה בלבל אותי. כשאנחנו מנמיכים, אז הרגל ימין צריכה להתחיל לרדת, בסדר? תסתכל על הבול. תצחיק טיפה שמאלה, אז כאילו תשחרר טיפה רגל ימי. זהו, יופי. האמת שאני מסתכל על ההוא. לא משנה, זה בסדר. תסתכל על מה שאתה רוצה. עכשיו אנחנו מנמיכים ל-3000 רגל. כן, אני יכול להתחיל להנמיך ל... זה יכול ב-2500, משהו כזה, ב-2000. אנחנו מאוד קרובים יחסית. כן. תנסה לזהות את הדבר הזה. הנה הוא, מה זה תזהה? זה, זה וזה. רגע, מה זה? זה זה המפרץ פה. תגדיל את זה. רגע, זה מה? זה צ'ופצ'יק? כן. וזה זה זה, וזה, מה זה זה? זה? אח שלי, המפרץ הזה, אתה רואה פה ימינה אחרי הלשון הזאת? נו, כן. כאילו יש ימינה, זה הזה, וכאן זה. יש לך שמאלה. טוב, זה כאילו אני רואה את השדה לדעתי פה. כן. על האף שלנו. כן. רק שהמסלול הוא ככה. נכון, ככה. אתה עכשיו כיוון, אתה ככה, כיוון. ככה, ככה, תסתכל פה, אתה רואה? לא, מירו, לא רואה מה שאתה רואה, אח שלי. הנה, הוא ככה, אתה רואה? כן, בדיוק ככה. אתה יכול להגדיל אותו, תביא אותו אלינו. לא, מה לא. אתה עושה? בסדר, תן ככה. אתה עכשיו נוחת, משמאל וימינה. כן, נכנס עם הרוח, כן. בסיס ימני ו... Samos 309, έτοιμη για τροχοδρόμηση. Άσε 309, εντάξει, βάει, μπράβο, backtrack, line up runway 09, wind 100 degrees, 10 knots, QNH 1016, temperature 27. Αυτό άρχισα μόνο τα 16 ו-28. בסדר, אנחנו בסדר. לא, זה כאילו... מה? בסדר, זה שזה בסדר, אני יודע, זה 44 ליטר, אחי. משהו כאילו בחישובים שלנו לא היה נכון. הוא מראה שיש לנו עוד 24 ליטר. ואתה מדבר על 20 ליטר הפרש. כן, אז אנחנו צריך לסדר את זה.
משדה על האף שלנו. כן, נראה לי זה על האף, בדיוק. אני רואה את הפס שלו. כן. נראה לי שהזירו ניינר זה מההרים. אתה מתחיל תרגיש. ברור, אתה לא תרגיש אחי. עוד אתה בפתוח, חכה תיכנס לשם, אתה תחטוף יותר. מה קורה? זה בא רוח מפה ורוח מפה, ואז הוא מדליק אותנו פה. תלוי מאיפה באה הרוח, הוא בא עכשיו 1-1-1, נכון? זה אומר שהיא באה ככה. Asa 309, copy clearance. We're ready to copy. Asa 309, clear to one search via direct Ripley Romeo 19 Varix. Initially climb flat level 100. Visual departure, right turn approved. Scope 7047. Ripley Varix 100, VMC with right turn to Ripley 7047 Scope, Astra 309. Astra 309, clearance correct, report ready. Forex A Hotel Zulu Bravo, distance inbound. It's 4 minutes from the airfield, it's about 8 miles. Roger, current level passing now. 3,200 descending. Roger. And we have the field in sight. Forex Ray Hotel, my connection, Hotel Zulu Bravo. Roger, join right hand base runway 09. Right hand base 09, Hotel Zulu Bravo. Autopilot, disconnect. אתה לא נוגע לי יותר, נכון? לא. אז תצטע עדיין. אוקיי, בואו נכנס זה יורד דלק, תדליק Landing lights דלק Leaving altitude. Προσεγγίζει το βασικό τώρα, νότια το στενόψιμο που εσείς. Δύο μίλια δεν ανέφερε. Σωστό. Πού είστε, τώρα πού είστε. Δύο μίλια για το βασικό είπε. Θα λέω, θέλω να ρωτήσω το μάκρο με τον τσένο. Θέλει, ανήτας. What's up, Zulu Bravo is right base, 3 miles from the 09er. There's an airplane on the runway. Affirm ATR 7, correction, ATR 40. On the lineup of runway 09. Roger, is it going to take off now? Affirm your position now. I'm turning base to final 3 miles. Roger, I'm not inside yet. Για ποιο διάδρομο πηγαίνει? Άστα 309, traffic now inside, clear for take off, 100 degrees, 8 knots.
Clear for takeoff, 09er, Astra 309er. Hotel Zul Bravo, inside, continue approach. Continue approach, landing final now. Inside. לא היה כדאי לחכות? לא, זה בסדר, זה גם פרופ, זה לא ג'ט. אם נרגיש משהו לא טוב. זולו בראבו, clear to land, wind 100 degrees, 8 knots. Clear to land, 09er, זולו בראבו. קל מראשון. השתבח שמו לעד. פרסט לסט ביי צ'רלי. פרסט לסט ביי צ'רלי, פרסט לסט ביי צ'רלי, פרסט לסט ביי.
Thank you.